פרק י' ג'. וידבר אדוני אל משה לאמור, קדש לי כל בכור פטר כל רחם בבני ישראל, באדם ובבהמה לי הוא. ויאמר משה אל העם, זכור את היום הזה אשר יצאתם ממצרים מבית עבדים, כי בחוזק יד הוציא אדוני אתכם מזה, ולא יאכל חמץ. היום אתם יוצאים בחודש האביב. והיה, כי יביאך אדוני אל ארץ הכנעני, והחיתי והאמורי והחיבי והיבוסי, אשר נשבע לאבותיך לתת לך, ארץ זבת חלב ודבש, ועבדת את העבודה הזאת בחודש הזה. שבעת ימים תאכל מצות, וביום השביעי חג לאדוני, מצות יאכל את שבעת הימים, ולא יראה לך חמץ, ולא יראה לך שאור בכל גבוליך. והגדת לבנך ביום ההוא לאמור, בעבור זה עשה אדוני לי בצאתי ממצרים, והיה לך לאות על ידך, ולזיכרון בין עיניך, למען תהיה תורת אדוני בפיך, כי ביד חזקה הוציאך אדוני ממצרים, ושמרת את החוקה הזאת למועדה מימים ימימה. והיה, כי יביאך אדוני אל ארץ הכנעני כאשר נשבע לך ולאבותיך, ונתנה לך, והעברת כל פטר רחם לאדוני, וכל פטר שגר בהמה אשר יהיה לך, הזכרים לאדוני, וכל פטר חמור תפדה ושה, ואם לא תפדה וערפתו, וכל בכור אדם בבניך תפדה. והיה, כי ישאלך בנך מחר לאמור, מה זאת? ואמרת אליו, בחוזק יד הוציאנו אדוני ממצרים, מבית עבדים. ויהי, כי הקשה פרעו לשלחנו, ויהרוג אדוני כל בכור בארץ מצרים, מבכור אדם ועד בכור בהמה. על כן אני זובח לאדוני כל פטר רחם הזכרים, וכל בכור בני אפדה. והיה לאות על ידך, ולתותפות בין עיניך, כי בחוזק יד הוציאנו אדוני ממצרים. פרשת בשלח, פרק י"ג, פסוק י"ז. ויהי בשלח פרעו את העם, ולא נחם אלוהים דרך ארץ פלשתים, כי קרוב הוא, כי אמר אלוהים, פן ינחם העם בראותם מלחמה, ושבו מצרימה. ויישב אלוהים את העם דרך המדבר ים סוף, וחמושים עלו בני ישראל מארץ מצרים. ויקח משה את עצמות יוסף עמו, כי השביע השביע את בני ישראל לאמור, פקוד יפקוד אלוהים אתכם, והעליתם את עצמותי מזה איתכם. ויצאו מסוכות, ויחנו ואתם בקצה המדבר, ואדוני הולך לפניהם יומם בעמוד ענן לנחותם הדרך, ולילה בעמוד אש להאיר להם ללכת יומם ולילה. לא ימיש עמוד הענן יומם ועמוד האש לילה לפני העם.